אולי אני אתפרץ אליך קצת, בכיף. הצופים והצופות שלנו, וברוכים הבאים להרצאה נוספת שלא מן המניין של מדע מההר של אוניברסיטת חיפה. ההרצאה היום היא בחסות החוג למתמטיקה, שמציינים שנתיים לפטירתו של יוסף זקס. אז לפני שנתחיל בהרצאה עצמה, אני אבקש את פרופסור רפי יוסטר להגיד כמה מילים על פרופסור זק. תן לי רק דקה, אני אעלה את התמונה שלו. אוקיי. אוקיי. טוב, אז שאני אתחיל? כן. אוקיי, אז שלום לכולם. אנחנו שמחים לארח היום את פרופסור טל זקס להרצאה מיוחדת לציון למעשה יום השנה השני לפטירתו של אביו של טל, פרופסור יוסף זקס, או כפי שכולנו קראנו לו יוסי. לדעתי זה ממש בימים אלה זה יום השנה השני. אז רציתי לומר כמה דברים על יוסי, שבחלקם אני יודע, ובחלקם נמסרו לידי הקולגה שלו, פרופסור אמריטוס שושנה אברמוביץ'. אז ככה, יוסי היה בעצם ממקימי החוג למתמטיקה בתחילת שנות ה-70, חוג למתמטיקה באוניברסיטת חיפה, ובנוסף לכך הוא גם היה בתחילת דרכו גם יושב ראש האיגוד הישראלי למתמטיקה, ואני רוצה לציין כמה דברים שחשובים בנושא הפעילות של יוסי בחוג. קודם כל, בגלל שהוא היה מראשוני החוג, הוא בעצם היה הפעיל המרכזי בעבודה, בהכרתה של המועצה להשכלה גבוהה במגוון התארים שניתנים אצלנו בחוג, תואר ראשון, שני ודוקטורט. ועוד דבר שחשוב לציין זה כשהוא היה ראש חוג, גם כן זה היה בתחילת שנות ה-70, היה ניסיון איכשהו לחסל את החוג למתמטיקה ולאחד אותו עם הפקולטה בטכניון, על ידי זה שיקחו כמה ראשים, ביניהם יוסי, יעבירו אותם לפקולטה בטכניון, ולא יהיה חוג למתמטיקה באוניברסיטה, ויוסי לא חשב כמובן רק על עצמו, אלא הוא דאג וטרח שהדבר הזה לא יקרה, הוא באמת פעל רבות כדי למנוע את זה, ובמידה רבה בזכותו של יוסי, החוג למתמטיקה היום באוניברסיטה שריר וקיים, כבר למעלה מקרוב ל-50 שנה למעשה. כמה דברים על תחום המחקר של יוסי במתמטיקה, אז הוא עסק בתחום שנקרא גיאומטריה קומבינטורית, שאפשר להבין מהשם של זה, שהתחום הזה עוסק בניסיון להבין אובייקטים גיאומטריים בעזרת התכונות הקומבינטוריות שלהם ובעזרת כלים קומבינטוריים. והתחום הזה, למעשה המנחה של יוסי, פרופסור ברנקו גרונבאום, שבאופן די מעניין נפטר לדעתי באותו שבוע שיוסי נפטר, היה מחלוצי התחום של גיאומטריה קומבינטורית, ואפשר גם לומר שיוסי היה מחלוצי התחום, כי ממש אז, כשיוסי עשה את הדוקטורט, היו מעט מאוד אנשים שעסקו בתחום הזה, ומה שמעניין לציין זה שב-20 השנים האחרונות, בעיקר לאור ההתפתחות של מדעי המחשב, התחום הזה של גיאומטריה קומבינטורית באמת פורח, והרבה מאוד מהמחקרים שנעשו אז, עוד בתקופה שיוסי עשה דוקטורט, אנחנו משתמשים בהם גם היום, ואפשר בהחלט לומר שגם לגרונבאום וגם ליוסי יש תחומה מכרעת בהתפתחות של התחום החשוב על זה במתמטיקה. יוסי פרסם למעלה מ-80 מאמרים בתחום. דבר נוסף שרציתי לציין זה לפני שנה אנחנו עשינו פה יום עיון לזכרו של יוסי, זה היום עיון מאוד מוצלח, הגיעו של הרצאות של מיטב המתמטיקאים בישראל, והגיעו למעלה מ-100 אנשים, עכשיו כשאני אומר הגיעו זה טרום קורונה, זאת אומרת ממש הגיעו פיזית, טרחו להגיע לאוניברסיטה, וזה היה יום עיון מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מוצלח. אז זהו, יוסי הותיר אחריו את רעייתו שרה ושלושה ילדים, ביניהם גם טל שירצה היום לזכרו. רק רוצה לומר שאנחנו בחוג זוכרים מאוד את יוסי ושמחים מאוד לקיים את הרצאת הזיכרון הזו. אז זהו, טל, okay. הצלחה, ורן חזרה אליך לשידור. אוקיי, okay, תודה רבה. אני
יפסיק את השיתוף שלי. אוקיי. פרופסור זקס, אתה יכול להעלות את ה... כן. אוקיי. כן. אז אנחנו עוברים ממתמטיקה לביולוגיה, או לרפואה. ביולוגיה, רפואה, קצת פוליטיקה וכל מה שביניהם. ערב טוב לכולם, זה באמת ערב מיוחד בשבילי, ותודה על ההזדמנות להרצות. היום אני אספר לכם קצת על מה שאנחנו עושים בחברה שבה אני הרופא הראשי, חברת מודרנה, ואנחנו מפתחים חיסון כנגד הקורונה, חלקם שמעתם על הווירוס הזה אולי. הווירוס עצמו כווירוס הוא התפרץ באמת במהירות שאנשים לא ציפו לו. התעשייה כבר הרבה שנים מנסה לפתח שיטות חדשות על מנת לפתח חיסונים יותר מהר, כאשר השיטה של החברה שבה אני עובד, מודרנה, מבוסס על משהו די מרכזי בביולוגיה שאני אנסה לספר בקצרה כדי שנבין איך אנחנו מצליחים כל כך מהר אולי להגיע לחיסון. כמה מילים על איך אני הגעתי לכאן. התחלתי בבן גוריון, הגענו לארצות הברית לפני 25 שנה, אבא זיכרונו לברכה ואמא היו אז בשנת שבתון, ובעצם את רוב הקריירה שלי עשיתי כאן בהתחלה באקדמיה ולאחר מכן בתעשייה בחברות תרופות. הזיקה לארץ תמיד נשארה, ובמובן הזה, אם אני יכול לצטט דבר אחד שלמדתי מאבא כמתמטיקאי, זה את ההבחנה בין החוכמה שקשורה בפתירת שאלה קשה לבין החוכמה האמיתית, שזה איזה שאלה לשאול. ואני מקווה שזה אחד מיני נרות רבים לרגליי בשנים שעברו. אני צריך לתת לכם הקדמה, מאחר ואני עובד בחברה ציבורית, והמניות שלנו נסחרים בבורסה, וזה מה שעורכי הדין שלי מבקשים להגיד. בעצם אלה מילים מפורטות, שכל מה שהם אומרים זה שמיום שחרב בית המקדש ניתלה נבואה מן הנביאים וניתנה לשוטים, כי אני, מי שחושב שאני מסוגל לנבא כאן את העתיד, הרי אני שוטה, מי שמאמין לי, well, זה עליכם. מה הטכנולוגיה הבסיסית שלנו כאן, ולמה יש בה כזאת פוטנציאל? mRNA זה בעצם מולקולה גנטית, זה מולקולה של אינפורמציה. כל תא בגוף שלנו וכל תא חי יש בו mRNA. אם אנחנו חושבים על הגנטיקה הבסיסית, הרי בכל התאים שלנו יש את אותם גנים, והגנים האלה מקודדים במולקולה שנקראת DNA. אבל תאים שונים יש להם פעילות שונה. אז איך תא יודע לעשות חלבון אחר מתא שכן? זה משום שהוא מקודד רק חלק מהגנים שלו, והחלק שמקודד הוא מקודד באופן זמני במולקולה הזאת שנקראת mRNA או messenger RNA. זה message, זאת אומרת, זה מה שנותן את הסיגנל לתא לסנתז חלבון. עכשיו, אם אנחנו מצליחים להכניס לתאים שלנו את המסג' הזה, את הרצף של איך לקודד חלבון, אז פתאום התא לא ידע שהוא מקודד חלבון שלא בגן שלו, הוא לא ידע שהוא בעצם מקודד חלבון של תרופה. זה הבסיס של מה שהחברה שלנו מנסה לעשות, כאשר זה מאפשר לנו לעשות סוגים מאוד שונים ורבים של חלבונים, וביניהם חלבונים של וירוסים. אם אתם חושבים על איך התרופה שלנו נראית, בעצם יש לנו רצף גנטי שנכנס לגוף, ומלמד את הגוף איך ליצור חלבון שהגוף לא יצר בעבר. אם זה חלבון של וירוס, אז מערכת החיסון תלמד להכיר את הווירוס הזה. בואו ניכנס טיפ-טיפה לפרטים כאן, ואני מבטיח שזה השקף המסובך ביותר שאני עומד להראות. בעצם זה המבנה המולקולרי של החיסון שלנו, כאשר בתוכו יש את ה-mRNA, את המולקולה הזאת שבתחתית, וכל שאר המרכיבים הם מרכיבים שקשורים בממברנה השומנית, שמאפשרת לזה להגיע לתוך התא. רוב המרכיבים האלה, כמו שאתם רואים כאן, קולסטרול, זה בעצם מרכיבים של הגוף שלנו יש באופן טבעי. המרכיב העליון, האמינוליפיד הזה, זה המרכיב המיוחד שהחברה שלנו המציאה ופיתחה, על מנת לאפשר לחלקיק הזה באמת לשמור את המסנג'ר RNA בדרכו לתא, אבל אז כשזה נכנס לתוך התא, לשחרר אותו. עכשיו,
החיסון נגד הקורונה זה לא החיסון הראשון שהחברה שלנו עושה, יש לנו כאן רשימה ארוכה של וירוסים שונים, אתם יכולים לראות חלקי מזהה זיקה שם, חלק מהם זה וירוסים של שפעת. אנחנו כבר כמעט 5 שנים נמצאים בניסויים קליניים, ומראים שהטכנולוגיה הזאת יכולה ללמד את הגוף לסנטז חלבונים מסוגים שונים, מווירוסים שונים, וכל פעם שהגוף באמת נתקל בחלבון שהוא לא ראה בעבר, הוא יוצר נוגדנים כנגדו, נוצרת תגובה חיסונית. וזה בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות כנגד הקורונה. עכשיו, אם מסתכלים עכשיו באופן מיקרוסקופי על איך זה עובד במקרה של קורונה, אנחנו לוקחים בצד שמאל את החלבון הזה, את המסנג'ר RNA, שמקודד לרק אחד מהמרכיבים של וירוס הקורונה, המרכיב של החלבון המעטפת. כאשר הקוד הזה נכנס לתוך התאים, הקוד הזה בעצם בתוך התא נכנס למערכת של התא שמסנטזת חלבונים, והתא מתחיל לסנטז את החלבון הזה הממברנלי, הספייק פרוטין. עכשיו, התא לא ראה את הווירוס. למעשה, אנחנו בחברת מודרנה אף פעם לא ראינו את הווירוס, הווירוס אנחנו לא עובדים איתו במעבדות, אנחנו לא צריכים אותו. כל מה שאנחנו צריכים זה את האינפורמציה הגנטית שמקודדת לחלבון הקריטי הזה. עכשיו, כדרכם של וירוסים, הווירוס של הקורונה הוא יחסית פשוט במובן הזה שאנחנו מכירים בני דוד של הווירוס הזה, סארס ומרס למי ששמע, אלה וירוסים שבעבר עשו תחלואה בבני אדם, אבל אלה מגפות שלא ממש התפתחו כי הוא לא היה מספיק מדבק. במקרה של SARS-CoV-2, מה שעושה את הקורונה, את המחלה, אנחנו יודעים שהוא מאוד מדבק משום שחלבון המעטפת שלו מסוגל להידבק להרבה סוגים של תאים, בעיקר תאים בריריות ובדרכי הנשימה. ובזכות החלבון המעטפת הזה, הוא יכול להיכנס. לכן גם, אם מערכת החיסון שלנו תוכל לזהות את חלבון המעטפת, נוכל למנוע מהווירוס הזה להיכנס ולהדביק. אז כל הרעיון הוא כאן הוא בעצם שאנחנו מלמדים את הגוף לזהות את חלבון המעטפת של וירוס הקורונה, לא על ידי זה שהדבקנו מישהו בקורונה, גם לא מוחלש, גם לא מומת, אלא פשוט על ידי זה שהראינו לגוף את האינפורמציה הגנטית באופן זמני שדרושה לגוף שלנו לייצר את, את החלבון המעטפת הזה. עכשיו, הנה זמן, משך זמן הפיתוח עד היום, כשבעצם אנחנו הצלחנו להגיע מרצף גנטי שפורסם על ידי הסינים ואחרים ב-11 לינואר, תוך יומיים, מאחר וזה בסך הכל אינפורמציה גנטית, יכולנו עם המדענים בחברה להחליט מהו הרצף הנכון שנתחיל את פס הייצור שלו. וזה מה שאפשר לנו להתחיל כל כך מהר. אז בתוך יומיים בעצם כבר התחלנו את פס הייצור. ב-14 לינואר, אשתי מירב, שיש לה דוקטורט בביוטכנולוגיה, מראה אותי בלילה ואומרת, מה קרה אם הרצף שלכם לא נכון? כל החיסון הזה לא יעבוד, כי זה הכל מפורסס על אינפורמציה דיגיטלית. אמרתי לעצמי, צדקת, כדאי שאני אתקשר למי שיותר חכם ממני. אז הרמתי גם את הטלפונים, ובאמת התברר שהסינים, הרבה סינים עבדו על זה, והיה פרסום לא רק של רצף אחד, אלא של רצפים רבים, ובעצם כולם אימתו שזה הרצף הנכון, ומה שהכנסנו באמת לקליניקה הוא הרצף הנכון, אני אראה לכם תוצאות שבדיעבד מוכיחות את זה. הכנסנו את זה לייצור בפסי הייצור מאוד מהיר, ותוך כחודשיים, 63 יום, אכן אנחנו בשיתוף פעולה עם מכוני המחקר הלאומיים של ארצות הברית, התחלנו לחסן את המתנדבים הראשונים בחיסון שלנו כנגד הקורונה, כאשר המטרה תמיד הייתה, ברגע שיש מספיק דאטה על הבטיחות של החיסון, נתחיל את הפאזה השנייה, חיסון יותר גדול, וברגע שנדע מה המינון הנכון, נלך לפאזה השלישית. זאת אומרת, אותם הפאזות הרגילות שיש בכל פיתוח, אבל הרבה יותר מואץ כאן, משום שלא מחכים לסיום הפאזה הקודמת, מחכים רק לאינפורמציה הקריטית. ופה היתרון שלנו של לעבוד בשיתוף פעולה הדוק עם מכוני המחקר הלאומיים מצד אחד בארצות הברית, ועם הרשויות הפדרליות, ה-FDA מצד שני, זה מה שאפשר לנו להאיץ את הפיתוח ולהגיע בקצב הזה לאיפה שאנחנו עומדים היום, שזה בתחילת שלב השלישי. עכשיו, איך נראה החיסון? החיסון נראה כמו כל חיסון, אין כאן שום דבר יותר מדי מוזר או שונה.
זו טכנולוגיה חדשה, אבל בעצם אנחנו משתמשים במולקולה שהאבולוציה כבר עובדת עליה מאות מיליוני בשנים, כי הווירוסים משתמשים גם כן במולקולות של מסנג'ר RNA. החיסון שלנו, מה שמיוחד בו, זה שהמצאנו את היכולת להכניס את זה לתאים, ורק לקודד לאינפורמציה החלקית, לא לכל הווירוס, שמערכת החיסון צריכה לראות. אבל זה בעצם חיסון שניתן בזריקה לשריר, זה הולך למערכת החיסון, וזה מרגיש כמו כל חיסון אחר. תכף נדבר על תופעות הלוואי. טל, סליחה, אני יכול להפריע לך, כי יש לנו פה שאלה מחיים, והאמת שזו שאלה שגם אני רציתי לשאול, בעצם שתי שאלות, אחד, על איזה תאים החלבון יתבטא, ושאלה קצת, לשאול יותר כללית, איך מערכת החיסון מזהה אותו בתור משהו זר? מצד אחד, אתה מבטא את זה כמשהו שלו, אבל מצד שני זה מזדהה כמשהו זר, אז איך זה עובד? כן, שילוב של שני דברים. קודם כל, כשאנחנו מכניסים חלקיק זר לתוך שריר, אז יש לנו מערכת של תאי חיסון שמזהים שמשהו שם לא בסדר, וזה הכל מתנקז לבעלותות הלימפה שלנו של מערכת החיסון. התאים שמסנטזים את החלבון הם בסופו של דבר תאים במערכת החיסון בבעלותות הלימפה המקומיות, את זה הוכחנו בניסויים בבעלי חיים, ושם נעשית ההצגה, מאחר וזה הגיע דרך הלימפה וזה זוהה על ידי כאיזשהו חלקיק שלא צריך להיות שם, זה מה שאנחנו באופן אבולוציה, מערכת החיסון שלנו לומדת לזהות. ברגע שאנחנו מסנטזים חלבון, הגוף שלנו גם יודע לזהות איזה חלבונים הם קשרים ואיזה לא. כי מערכת החיסון בעצם כל כולה נועדה לזהות האם יש כאן משהו זר או האם יש כאן משהו שהוא עצמי. אז בין זה שהכנסנו את זה באופן חיצוני לבין זה שזה חלבון שמערכת החיסון לא ראתה בעבר, זה מה שמאפשר יצירה של נוגדנים ויצירה של תאי T, שזה סוג אחר של תגובה של מערכת החיסון שמאפשרת לזהות את זה. אוקיי? ולכן אמרתי, ההוכחה שהפלטפורמה הזאת עובדת, זה הווירוס העשירי שאנחנו מנסים, והווירוס העשירי שאנחנו מצליחים להראות שבאמת מערכת החיסון יכולה לזהות חלבונים שמקודדים על ידי הפלטפורמה שלנו. עכשיו, מאחר והייעוץ הזה היה מואץ, במקביל עשינו ניסיונות גם באחברים וגם בקופים, זאת אומרת בבעלי חיים אחרים, כדי להראות שהחיסון הזה עובד, מייצר נוגדנים וגם מצליח למנוע מחלה. וחלק מהתוצאות האלה התפרסמו, למעשה התוצאות שלנו הראשוניות בבני אדם ובאחברים ובקופים, כולם התפרסמו בשלב הזה בעיתונים המובילים, Nature, New England Journal, ואני אראה לכם חלק מהנתונים הראשונים שיש לנו בקופים במצגת הזאת. מה שלקחנו כאן זה קבוצות של, שלוש קבוצות של שמונה קופים, חיסנו אותם במינון או של 10 מיקרוגרם או של 100 מיקרוגרם, 100 מיקרוגרם זה המינון שלקחנו לקליניקה, ואנחנו בודקים כאן רמות של נוטרלים מנטרלים בדם. זאת אומרת, האם הקופים האלה לאחר החיסון מסוגלים לייצר נוגדנים שיכולים לנטרל את הווירוס, ואיך בודקים נטרול? לוקחים את הדם שלהם, שמים אותו בצלחת במעבדה, ביחד עם וירוס, ורואים שבאמת בנוכחות הדם, הווירוס לא יכול להדביק תאים. אז אלה נוגדנים שמנטרלים את יכולת ההדבקה של הווירוס. עכשיו, אם תסתכלו בגרף בצד השמאלי, אתם תראו בקו הכחול את העלייה לאורך זמן של נוגדנים במינון הקטן, בקו האדום את העלייה ברמות הנוגדנים במינון הגבוה. אם תראו בגרף המרכזי, הנקודות הסגולות, אלה הם רמות הנוגדנים בדם של אנשים שחלו, זאת אומרת, אלה נתונים מבני אדם. זה מדם של אנשים שחלו והבריאו, ומי שחלה, רובם, אתם רואים, יש איזושהי קבוצה קטנה כאן בתחתית שלא רואים אצלם נוגדנים, ברוב המכריע של אנשים רואים נוגדנים ברמות שונות. עכשיו, איך הנוגדנים של בקופים לעומת זה? אתם רואים שכבר במינון הנמוך, בנקודות הכחולות, יש רמות שהן דומות למה שאנחנו רואים בסגול, ובמינון הגבוה, ב-100 מיקרוגרם, רמות הנוגדנים הן מעל מה שרואים בממוצע בחולים נדבקו. עכשיו, למה זה חשוב? כי מי שנדבק בקורונה לא חולה פעם שנייה, לפחות לא בשישה חודשים שיש לנו ניסיון עם המחלה הזאת. יכול להיות שאנשים באופן זמני, הווירוס נכנס להם לאף ויוצא חזרה, הוא לא נכנס לריאות, הוא לא עושה מחלה במי שכבר חלה. ואם בד בבד בזה יש נוגדנים מנטרלים ברמות כאלה, אז אנחנו אופטימיים שאם נצליח לעורר נוגדנים מנטרלים באותם רמות, או אפילו ברמות יותר גבוהות, באמצעות החיסון שלנו, מי שחוסן עכשיו, כמו אדם שחלה בעבר, לא יחלה אם הוא יראה קורונה כשהוא הולך ברחוב. יש כאן שני גרפים, כי הראינו את זה בעצם בשתי שיטות מאוד
דומות להראות ניטרול של הווירוס. אוקיי, מה רואים בבני אדם? נקודה חשובה שאפשר לעשות בקופים ואי אפשר כל כך לעשות בבני אדם. אחרי שחיסלנו את הקופים, נתנו להם מינון גבוה של הווירוס לתוך האף, כדי לראות האם הווירוס הזה מגיע לריאות. ואכן, אם אתם רואים כאן בשמאל בריאות, את הנקודות באפור, הקופים האלה שחטפו מינון גדול של וירוס באף, יש להם הרבה וירוס בריאות ביום הרביעי, ועדיין בחלקם ביום השביעי לאחר הדבקה. מי שקיבל את החיסון והודבק, חוץ מקוף אחד, כולם אין להם שום וירוס בריאות. זאת אומרת, החיסון הזה, שאלה את רמות הנוגדנים, כמו שהראיתי לכם, אכן מסוגל למנוע מהווירוס הזה להתרבות בריאות של הקופים האלה, כאשר כשבודקים באף, שזה בגרף הימני, במינון הגבוה אנחנו גם מסוגלים להראות שהווירוס מונע הדבקה באף. שוב, באפור זה מה שקורה באף של קופים שלא חוסנו, כחול חיסון במינון הנמוך, אדום חיסון במינון הגבוה, והקופים האלה כבר מהיום הראשון אין להם הרבה וירוס באף, ביום השני ואילך לא רואים וירוס. זאת אומרת, יש כאן יכולת של החיסון הזה למנוע לא רק שהווירוס ייכנס לאף וירד לריאות, אלא שהוא לא יוכל מלכתחילה להתבסס באף. אז אלה תוצאות מבטיחות. עכשיו מה קורה בבני אדם? זה הניסוי, אני לא אלאה אתכם בפרטים שלו, זה הניסוי הקליני הראשון, כאשר לקחנו קבוצות יחסית קטנות, 10 עד 15 איש בכל קבוצה, ונתנו להם שלושה מינונים שונים של החיסון, 25, 100 ו-250 מיקרוגרם. בואו ניכנס לתופעות הלוואי לרגע, כי כרופא תמיד מעניין אותנו לראות שיש כאן בטיחות גם, שאנחנו מבינים מה שאנחנו עושים לפני שנדבר על היעילות, ומה שאני מראה לכם כאן זה תופעות הלוואי, את הסימפטומים שיש לאנשים שקיבלו את החיסון שלנו, זה במינון של המאה מיקרוגרם, וכאן אני מראה לכם את התוצאות בכל קבוצות הגיל, זאת אומרת, אנשים צעירים יותר, 18 עד 55, אלה בגיל קצת יותר מבוגר, 56 עד 70, ואלה מעל 71. כאשר הגרף הזה מראה לכם את אחוז הנבדקים שקיבלו את תופעות הלוואי, באפור אלה תופעות קלות, כן, כאבה לי קצת היד, אבל לא הפריע לי, בכחול זה עוצמה בינונית, זה קצת הפריע לי, אבל יכולתי לעשות את התפקוד כרגיל, ובצהוב זה מה שנקרא דרגה שלישית, זה מה שנקרא חמור, זאת אומרת, זה הפריע לי לתפקד באותו יום. כאב ראש שממש הייתי צריך ללכת לנוח, לא הלכתי לעבודה, אלה כולם סימפטומים שצפויים, באנגלית אנחנו קוראים להם flu-like symptoms, זאת אומרת, אלה תופעות לוואי כמו של שפעת. עכשיו, למה זה תופעות לוואי כמו של שפעת? כי בעצם אנחנו כאן באופן ספציפי מעוררים את מערכת החיסון לזהות חלבון שמערכת החיסון לא הכירה, והזיהוי הזה מלווה בהתרבות של תאים והפרשה של חומרים לדם שגורמים לנו להרגיש את תופעות הלוואי של זיהום. מה שחשוב כאן זה שלא ראינו שום תופעות שלא צפינו, וכל תופעות הלוואי האלה חולפות תוך יום יומיים. מבחינת השכיחות שלהם, מה שמעניין לראות זה שאחרי החיסון השני, יש הרבה יותר תופעות לוואי מאשר אחרי החיסון הראשון, ואחרי החיסון הראשון בקושי רואים משהו, וזה הולך בד בבד עם רמות נוגדנים מאוד גבוהות בגוף. אז עכשיו השאלה, אוקיי, האם שווה לי שיהיה לי ערב אחד, אולי יום למחרת קצת כאב ראש ותחושת חולשת שרירים, כאילו שהיה לי שפעת קלה, אבל זה עובר, בשביל שאני אוכל לחסן את עצמי, לא לחלות בקורונה. מאחר ואנחנו חושבים שהמחלה הזאת יכולה להיות קשה, בייחוד במבוגרים, והתועלת של חיסון כאן תהיה מאוד גבוהה, הלכנו עם מינון יחסית גבוה ב-100 מיקרוגרם, משום שתופעות הלוואי כאן נראות בהחלט סבירות, לעומת התועלת שאנחנו צופים שיהיה מהחיסון הזה. איך אנחנו מודדים את היעילות של החיסון? אני מראה לכם כאן שוב את רמות הנוגדנים בדם, גרף מאוד דומה לגרף שראיתי לכם בקופים, בצד שמאל עד הסוף אלה רמות הנוגדנים בדם, בדם של אנשים שחלו, כאשר אתם רואים כאן את הרמות במינון של 25, 100 ו-250 מיקרוגרם, אתם רואים אחרי המינון הראשון, לא רואים הרבה, אבל ביום 36, אחרי שקבלים את הבוסטר שוט בחודש, ביום 28, יום 29, אז רואים עלייה יפה של הרמות. עכשיו, יכול להיות ש-25 מספיק, כי אתם רואים שכבר ב-25 אנחנו מגיעים לרמות שרואים בדם של חולים, ליתר ביטחון, מאחר ויכולנו במינון של 100 להגיע יותר גבוה, אמרנו במקרה הזה, מה שבטוח בטוח, יותר גבוה, יותר סיכוי שזה באמת יעזור, וימנע מחלה של קורונה בקרב המחוסנים. כשעלינו ל-250 לא ראינו הבדל משמעותי, אז החלטנו 100 דיינו. הנה
מה שקורה בקבוצות גיל שונות. עכשיו, אנחנו יודעים היום שהגורם סיכון הכי חמור לקורונה זה מה קורה בגיל היותר מבוגר, ולכן היה חשוב להראות שיש לנו את אותה תגובה, בין אם אני צעיר יותר, מבוגר יותר, או מעל גיל 71, אז אתם רואים כאן שבכל הגילאים אנחנו מצליחים לשמור על רמות נוגדנים בדם, שמעל הרמות בממוצע שרואים באנשים שחלו. לא אלאה אתכם למי שמעניין אותו התגובה בתאי T, גם כאן רואים, פה חשוב לראות שבצד שמאל אנחנו רואים תגובה, ובצד ימין לא רואים תגובה, כי בצד שמאל זה התגובה הנכונה של מערכת החיסון, ובצד ימין זה יותר תגובה מטיפוס אלרגי שאנחנו לא רוצים לראות. אז כל הסממנים של מערכת החיסון מראים שאנחנו כאן בעצם בכיוון הנכון. עם הנתונים האלה התחלנו את המחקר של הפאזה השלישית, המחקר הזה התחיל ב-27 ליולי, זה מחקר מאוד גדול, 30,000 איש, עד להיום אנחנו גייסנו כבר למעלה מ-23,000-24,000, זאת אומרת בשבועות הקרובים אנחנו, אני מצפה שנסיים את הגיוס. חצי מהאנשים מהמתנדבים מקבלים חיסון, חצי מהם מקבלים פלסבו או מים במקרה הזה, והסיבה היא שהדרך לדעת אם החיסון עובד, זה להראות בבירור שאנחנו יכולים למנוע מחלה. עכשיו, הדרך היחידה למנוע מחלה זה לחסן אנשים שאולי יחלו בעתיד, זאת אומרת שאולי ידבקו. החיסון הזה נערך בארצות הברית במקומות ובאזורים שבהם יש שיעורי הדבקה די גבוהים, אז אנחנו מצפים שבשבועות והחודשים הקרובים, חלק מהאנשים שאנחנו חיסנו באמת ידבקו בקורונה, ואם יהיו יותר מקרים בקרב אלה שקיבלו פלסבו לעומת אלה שקיבלו חיסון, נוכל באופן מובהק להראות שהחיסון הזה עובד, שאנחנו מצליחים למנוע את המחלה. הצפי של כולם הוא שהתוצאות האלה יגיעו מתישהו לפני תום השנה האזרחית, זה תלוי בשיעורי ההדבקה שיהיו בקרב האנשים שבאמת חוסנו, ולזה אלה הנתונים שבעצם כולנו מחכים. אנחנו אוספים נתונים על הבטיחות לאורך כל הזמן, כאשר מה שהראיתי לכם אלה תוצאות לגבי מה שאנחנו קוראים הטולרביליות, עד כמה זה נסבל מבחינת תופעות לוואי, זה לא ממש בטיחות, זה יותר חוסר נוחות שצפויה כערור של מערכת החיסון. כשאנחנו מדברים על בטיחות, אנחנו מדברים מה הסיכוי שיהיו תופעות לוואי מאוד נדירות, אבל חמורות. כיום עם הפלטפורמה שלנו לא ראינו שום תופעות לוואי מדאיגה, מי שעוקב יודע שלפני בשבוע שעבר חברת אסטרזנקה הודיעו שהיה להם חולה אחד עם, או חולה עם איזושהי תופעת לוואי נוירולוגית שחלפה, אבל נראתה מסוכנת, אז הם רצו להפסיק את המחקר באופן זמני כדי לבדוק ולראות האם לדעתם זה קשור בחיסון או לא. אני אציין שחברת אסטרזנקה משתמשת בטכנולוגיה מאוד שונה משלנו, הם בעצם לוקחים וירוס שלם רקומביננטי, זאת אומרת וירוס שלם שהונדס באופן גנטי שיראה לגוף את אותו חלבון מעטפת, במקרה שלנו אין וירוס, יש רק את האינפורמציה שדרושה רק לחלבון המעטפת הוויראלי. מי שרוצה, כן. יש לנו כמה שאלות, האם זה מקום טוב לעצור או... אני חושב ש... תן לי רק לומר מילה אחרונה ואז כן. נעבור לשאלות. בד בבד עם הפיתוח התשתית או התובנה של המחקר, אנחנו בונים תשתית ייצור, שהמטרה כאן לספק מאות מיליוני מינונים בכלל רחבי העולם, בארצות הברית, שתומכת בנו כמובן בראש ובראשונה, אבל הקמנו פס ייצור בשוויצריה, שיהיה מסוגל לתת מענה לאירופה ולשאר מקומות בעולם. אנחנו בסך הכל חברה קטנה, התחלנו את המרוץ הזה עם בערך 800 איש בחברה, היום אנחנו בקושי 1,000 איש, אז ברור שאנחנו כאן נעזרים בהרבה ספקים והרבה עזרה מבחוץ, ועל מנת לספק מדינות מעוניינות, היינו צריכים להיכנס להסכמה עם אותן מדינות מראש, שהם אכן יבטיחו שהם ישלמו ויקנו, וכפי שפורסם בציבור, אני שמח שישראל נמנית עם אחת המדינות האלה. אלה אנשים בחברה פחות או יותר, כולם עדיין נכנסים לתמונה אחת, וכמובן, אני לא יכול לתת מספיק תודות כאן למשתפי הפעולה במכוני המחקר הלאומיים של ארצות הברית וכל מי שהתנדב למחקר. ועכשיו שאלות. אוקיי, אז יש לנו שאלה מאיתי, הוא שואל, בגלל שמדובר בחיסון שקשור למערכת ה-DNA, האם יכולה להיות סכנה לעוברים או נשים בהיריון? לא באופן מדעי, סכנה,
סכנה לנשים בהיריון יכולה לבוא באופן תיאורטי משתי מקומות. אחד, בגלל שזה כביכול רצף גנטי, פה לא קיימת סכנה. והסיבה היא ש-mRNA זה לא DNA. זה לא נכנס לגרעין, זה לא יכול לעבור אינטגרציה עם הגנום, ולכן אין כאן סכנה ואפילו לא תיאורטית שהדבר הזה יגרום לעוברים. זאת אמיתות מדעית שכולם בכל העולם מסכימים עליה, שגם ה-FDA וגם רשויות רגולטוריות אחרות, ואתה יכול לראות ביטוי של זה במחקרים שאנחנו עושים במחלות, שנותנים מינונים הרבה יותר גבוהים ונותנים מינון כל שבוע, שבועיים, עדיין אין את החשש מזה. תמיד כשנותנים חיסון לנשים בהיריון, פוחדים מזה שיש כאן חומרים זרים שלא מוכרים ולא תוארו. במובן הזה, הפלטפורמה שלנו עדיין צעירה ועוד אין לנו ניסיון עם הליפידים שלנו בנשים בהיריון. אני צופה שבחודשים הקרובים, ברגע שנגמור את המחקרים של הטוקסיקולוגיה בבעלי חיים, נוכל אכן להתחיל לוודא שזה יהיה גם בטוח לנשים בהיריון. הצפי המדעי כאן זה שלא צריכה להיות שום בעיה לאישה בהיריון. אוקיי. יש פה שאלה מעמית, הוא שואל, למה החיסון לא נמכר עבור וירוסים קודמים? ואני רוצה להוסיף על השאלה הזאת, כי שאלה שדומה לזה, האם יש אפשרות למצוא איזשהו גן שהוא משותף להרבה וירוסים, וליצור RNA שבעצם יתווח לא רק את הקורונה, אלא וירוסים אחרים? זאת שאלה... אוניברסלי. כן, זאת שאלה מאוד טובה. לדאבוני, כל החולרות האלה ייחודיות. לא הצלחנו למצוא משהו משותף מספיק מבחינת חלבון, ואנשים, בייחוד במקרה של שפעת, עובדים על זה כבר הרבה שנים, כי הרי השפעת משתנה יחסית קצת כן. כל שנה, אבל מספיק קצת כדי לברוח ממערכת החיסון, כן. ועדיין לא הצלחנו לשפעת למצוא חיסון אוניברסלי. עכשיו, למה לא מצאנו חיסון נגד הקורונות הקודמות? התשובה היא כי לא ניסינו מספיק חזק. אין לי שום ספק שאם היינו מפתחים חיסון לקורונה קודמת, וחלקם הגיעו עד למחקרים של פאזה ראשונה, היינו מצליחים. אבל יש כאן שתי מכשלות. הראשונה זה שעל מנת לדעת אם חיסון עובד, צריך לתת אותו לאוכלוסייה בסכנה ולראות שיש מקרים. תיארתי לכם איך אורך הזמן של החיסון שלנו, של המחקר של הפאזה השלישית, זה פונקציה של אנשים שיחלו. עכשיו, הווירוסים האחרים, סארס, כבר לא קיימים. אין אנשים היום שמודבקים בסארס, אז אין לי יכולת להוכיח שחיסון עובד. ואם זה מה שהציבור רוצה לדעת לפני שנאשר חיסון, אז לא ייתכן שיהיה חיסון למשהו כמו סארס. אני חושב שהבעיה השנייה זה, ברגע שהחיסון פס מן העולם והוא לא מהווה איום כרגע, אף אחד לא רוצה לשלם על זה, ואם אני כחברה אפתח את זה, אין לי למי למכור את זה. אז קשה לגייס הון וקשה לממשלות להצדיק השקעה בלפתח חיסונים נגד וירוסים שבעצם לא מאיימים על הציבור שלהם. אני חושב שיש כמה יוצאי דופן, אנחנו עדיין מנסים לפתח חיסון נגד זיקה בשיתוף פעולה עם ממשלת ארצות הברית לדוגמה, אבל בגדול אני לא חושב שבלתי אפשרי, אני חושב שפשוט צריכים להיות התנאים הנכונים כלכלית ומבחינת האפידמיולוגיה, על מנת שנוכל לפתח חיסונים גם לקורונות האחרות. אוקיי, יש שאלה ממיכל. האם ההסבר להיעדר התסמינים באסימפטומטיים הוא בגלל רמת הנוגדנים שלהם? או שזה לא קשור? כנראה שלא, אבל אנחנו לא יודעים. כמה שלאנשים יש יותר סימפטומים ויש להם יותר מחלה ויש להם מחלה לאורך יותר זמן, הם מפתחים יותר נוגדנים, כי זה הרי מרוץ כל הזמן בין הווירוס לבין הנוגדנים. אנשים שהם בגדול אסימפטומטיים, עושה רושם שיש להם קצת פחות נוגדנים, כנראה שיש להם יכולת של מרכיבים אחרים של מערכת החיסון להתמודד עם זה, או, וזה גם אפשרות שנבדקת, יכול להיות שהמינון שבו אנחנו חוטפים את הווירוס בפעם הראשונה, הוא קריטי להאם אנחנו נפתח סימפטומים או לא. מה שמעניין זה שלוקח הרבה ימים מרגע שנדבקנו ועד שאנחנו סימפטומטיים. זאת אומרת שאם נדבק בכמות קטנה, יכול להיות שבמרוץ הזה מערכת החיסון תנצח, ואם נדבק בכמות מאוד גדולה, ואני חושב שהמקרים הכי מפורסמים זה של אותם רופאים אמיצים שעבדו בחדרי המיון בתחילת המגפה ולא היו מודעים למה שהם רואים בחדר המיון שלהם,
חלק מאותם רופאים מהר מאוד חלו, הושפזו וחלקם נפטרו בגלל כמות הווירוס שהם היו כנראה חשופים אליהם באותם חדרי מיון. אוקיי. יש שאלה מיובל, הוא שואל, האם הרצף, הרצף של ה-RNA, מכיל מידע להפרשת החלבון מהתא? הרצף של החלבון עצמו לא, בוא נדייק, יש בחלבון עצמו, יש אזורים שמאפשרים לחלבון הזה להיחתך על ידי אנזימים אחרים ולהיות מופרש בחלקים מסוימים, וחלק מהשינויים האלה יכולים להשפיע על כמה הווירוס הזה מדביק. אבל הרצף כמו שהוא מקודד, אם הוא מקודד בלי אותם חלבונים, לא יוביל להפרשה של החלבון. אנחנו גורמים, עם החיסון שלנו, החלבון הוא חלבון ממרנלי, הוא לא חלבון מופרש. אוקיי. יש לנו עוד כמה שאלות. אתה, יש לך עדיין כוח לענות על שאלות? שור. אוקיי. יש שאלה מרדה, אופ, שנייה, סליחה. סליחה, יש לנו פה בעיה טכנית. אני יכול בינתיים להמשיך עם השאלות שאני יודע שאנשים אוהבים לשאול. כן, בהחלט, בהחלט. אוקיי, אז הרבה פעמים אנשים שואלים אותי מתי נדע אם זה עומד, הסברתי לכם נדע כשיגמר הפאזה השלישית, ולכן זה לוקח זמן. עכשיו, הצד השני של הציבור ששואל, רגע, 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 איך הצלחתם לעשות את זה כל כך מהר, זה לא מסוכן. התשובה היא שהצלחנו לעשות את זה מהר, א', בזכות הטכנולוגיה, ב', מאחר ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם ה-FDA לאורך הדרך, וג', אנחנו חושבים שנצליח לעשות את זה מהר, משום שהזיהום הזה עדיין מסתובב באוכלוסייה, וזה יאפשר מקרים שיאפשר לנו להראות באופן מהר שזה עובד. אף פעם לא היה חיסון של RNA, אז זה מפחיד אנשים כי זה חדש, כל דבר שהוא חדש מפחיד, נכון, אבל צריך לזכור כאן שבעצם הטכנולוגיה הזאת היא, לא, היא חדשה, אבל mRNA זאת מולקולה שהיא ידועה משחר האבולוציה, ואנחנו בעצם משתמשים כאן במשהו שביולוגית מובן היטב. אז אנחנו בעצם מצאנו דרך לעבוד עם הביולוגיה ולא ליצור משהו שנשמע חדש, החידוש כאן הוא ביכולת הטכנולוגית לשכנע את הגוף שלנו לייצר חלבון. אנחנו נדע אם זה בטוח, משום שאנחנו עושים מחקרים מאוד גדולים בעשרות אלפי אנשים לבדוק את תופעות הלוואי. אז אם מדברים על תופעות לוואי, יש פה שאלה מטמי, מהי תופעת הלוואי האינדיבידואלית החמורה ביותר שבה נתקלתם? אני חושב שהדבר הכי חמור זה ראינו ראינו מקרה אחד של חום שבא עם חולשה, וחום זה תופעת לוואי שמטרידה אותנו, לא כי היא מסוכנת, יש לנו הרבה פעמים חום כשאנחנו חוטפים בשפעת, אבל יש שתי אוכלוסיות שמאוד רגישות לחום, וזה נשים בהיריון וילדים מאוד צעירים, אז אנחנו מקווים שבסופו של דבר הרמה של יצירת חום, ושל עירור מערכת החיסון עד כדי כך לא תהיה גבוהה עם החיסון הזה. מעבר לכך הייתי אומר שכל שאר תופעות הלוואי לא מדירות שינה מעיניי. אוקיי, יש פה שאלה, מה ההנחיות שקיבלו המחוסנים במחקר? כיצד מקפידים על כך שרמת החשיפה שלהם למחלה תהיה כמה שיותר אחידה, שלא ייווצר מצב בו אנשים שקיבלו פלסבו יחשפו יותר לווירוס, מאשר אנשים שלא קיבלו או להפך? שאלה מעמית. שאלה טובה, אין, האנשים במחקר של הפאזה השלישית הם אנשים שהם בסיכון מכורח העבודה שלהם בדרך כלל, זאת אומרת, פנינו לאוכלוסייה לא כמוני שיכולה לשבת ולעשות עבודה מהבית, אלא לאוכלוסייה שמסתובבת מתוקף העבודה וחייבת להיות בחוץ, ואין להם שום הנחיות להתנהג אחרת ממה שהם היו מתנהגים באופן רגיל. עכשיו, זה מחקר שהוא בליינדד, זאת אומרת, אנשים לא יודעים אם הם קיבלו פלסבו או קיבלו את החיסון, ולכן התקווה היא שהם יתנהגו באותה מידה וימשיכו להיזהר, אבל אחוז קטן מהם למרות הזהירות ידבק. אוקיי, האמת שיש פה דבר בשאלות, אבל פשוט לצורך הצופים שלנו בעתיד שיתפו את זה, אני מציע שנסיים כרגע, אבל אנחנו בהחלט נשתדל לענות על כל השאלות בפייסבוק, אם אני אשלח לך את השאלות אולי תענה לי עליהן יותר מאוחר,
אבל לפני שאנחנו נפרדים, אני חייב לשאול אותך שאלה יותר אישית, מה דעתך על מה שקורה בארץ? כאילו, מה דעתך על הסגר? מה דעתך... מה הסבירות שזה ייגמר בקרוב? האם יש לך איזה בשורה בשבילנו? אני חושב שהתחלתי את ההרצאה עם דעתי על הנבואה. הצפי שלי, התקווה שלי, זה שהחיסונים יוכחו כיעילים, ושלא רק החיסון שלנו, גם חיסונים אחרים, ושנייצר מספיק כדי שנוכל להתחיל לחסן אחוז ניכר מהאוכלוסייה בתחילת שנה האזרחית הבאה, אולי אפילו עוד סוף השנה הזו, אבל אני חושב שבמספרים משמעותיים במחצית הראשונה של 2021, כך שעד הקיץ והחורף הבא, רוב המגפה תמוגר. מה דעתך לרעיון הזה של חסינות עדר? זה קיים, זה תורם, זה יעזור, או שחייבים את החיסון? תראה, חיסון עדר בסופו של דבר זה איך שהמגפה תעבור, זאת אומרת, כל מגפה לא עוברת עד שאחוז מסוים מהאוכלוסייה מתחסן. השאלה אם מגיעים לחיסון עדר דרך הדבקה או דרך חיסון. אני חושב שזה מאוד מסוכן לחשוב שאנחנו נגיע לחיסון של עדר על ידי זה שניתן לאנשים להידבק. בשוודיה הם מנסים את התרגיל הזה. זה בייחוד מסוכן לאנשים מבוגרים ואנשים שהם ברמת סיכון גבוהה, אבל חשוב לדעת שגם יש תמותה מצעירים ואפילו מילדים יש תופעות לוואי. אז אם אנחנו בטווח זמן נראה לעין יכולים לצאת עם חיסון ויותר מסוג אחד של חיסון ונוכל לספק מספיק לאוכלוסייה, אז הנטייה שלי זה להגיד בוא נתאפק עוד קצת ונחסן, נגיע לחיסון עדר באמצעות חיסון ולא באמצעות הדבקה במחלה. אוקיי, אז עוד פעם, יש פה עוד הרבה שאלות, אבל אני פשוט לא רוצה לבלות את כל הערב, אז אנחנו נעשה מאמץ לענות על כל השאלות בכתב בהמשך. טל, אני מאוד רוצה להודות לך על הרצאה מרתקת, ואני חושב שזו הייתה דרך מאוד, מאוד מיוחדת לציין את השנתיים לפטירתו של פרופסור יוסף זקס. אז תודה רבה, ושנה טובה. אני מודה לכל הצופים, אני הרבה דברים למדתי באבא, בדבר אחד אני חושב אני הייתי שונה ממנו, אבא היה מתמטיקאי, זיכרונו לברכה, והרבה פעמים, רוב הפעמים, כשהוא התחיל לדבר על דברים שהוא מתלהב בהם, אני לא הצלחתי להבין על מה הוא מדבר, ומי שבן משפחה של מתמטיקאי, ואני מניח שיש כאלה בקהל, יודע על מה אני מדבר, זה מזכיר לי את הבדיחה של... צ'רלי צ'פלין ואלברט איינשטיין נוסעים במכונית וכולם מרעים, ואלברט איינשטיין שואל את צ'רלי צ'פלין, תגיד, למה הם מרעים? אז צ'רלי צ'פלין אומר לו, תראה, לך הם מרעים כי הם לא מבינים על מה אתה מדבר, לי הם מרעים כי כולם הבינו על מה אני מדבר. אני מקווה שהצלחתי להעביר את הדברים שקרובים לליבי כאן, ושאני חושב שקרובים לכולנו. אני מודה לכם על ההזדמנות לעשות את זה לזכרו של אבא, ושתהיה שנה טובה לכולם. שנה טובה ובהצלחה. תודה.